לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. אנחנו נמצאים אי שם מחוץ למדריד באיזה כפר ציורי שאינני יודע את שמו. הסיבה? הסיבה היא זאת. זהו למעשה הדור הרביעי של סניון קורנדו. הדור השלישי לא שווק אצלנו בצורה סדירה, זאת אומרת היבואן הביא 100 חתיכות, נמכרו, אבל פה בערך זה נגמר. את הדור שאתם מכירים, את הדור השני, הוא למעשה היה רכב שטח אמיתי, לא רכב פנאי רך כמו הדור הזה, אלא רכב שטח עם שלדת סולם והנעה כפולה. ואף מאוד בומבסטי ומוגזם. כאן החזית הרבה יותר רגועה, הרבה יותר אכילה, מיישרת קו עם משפחת סניון. חישוקים גדולים בקוטר 19 אינץ', שזה מה שקיבלנו כאן. היבואן למעשה מציע גם כן חישוקים 17 ו-18. כמובן עם כתף יותר גדולה ביחס לקוטר חישוק קטן יותר. הקורנדו נכנס למעשה לסגמנט האלים ביותר שיש לנו. שם הוא ימצא את הספורטאז', את הטוסון, את ה-3008, את הקשקאי, ועוד מתחרים שלא יעשו לו חיים קלים. אוהבים את מה שאנחנו עושים? הירשמו לערוץ ולחצו על הפעמון. תא הנוסעים הזה הוא די מודרני. יש כאן לוח מכוונים, קול דיגיטלי, יש כאן צג מולטימדיה גדול, צבעוני מאוד, ברזולוציה נהדרת, ויש כאן חומרים טובים, בעיקר בחלק העליון, קצת פחות בכל השאר. יש תאורת לד יפיפייה, הן בחלק הזה מימין לצג המולטימדיה, וגם כאן, בדיפוני הצד, זה נראה נהדר, בעיקר בלילה. שימת האבזור ארוכה, מושבי אור עם עברור, כן? זה נהדר לקיץ ישראלי, ויש פה קצת דברים שיותר מתאימים לאלפים, כמו חימום לגלגל ההגה, חימום למושבים הקדמיים, חימום למושבים האחוריים. חימום. בקרת אקלים מפוצלת, דיגיטלית, נהדרת, מופרדת מצג המולטימדיה. מעט מרעישה, אבל בסך הכל עושה את עבודתה נאמנה. יש טעינה אלחוטית, שזה מרשים. מצד שני, אין פתחי מיזוג מאחור. זה הרבה פחות מרשים, בייחוד בקיץ הישראלי. וסניון טוענים שזה המוביל בסגמנט שלו בכל הנוגע למרחב. אז כן, יש כאן מרחב די גדול. קשה לי לומר אם הוא הכי גדול מכיוון שאני לא עשיתי פה מבחן השוואתי, אבל בהחלט מרווח שם מאחור. הרכב שקיבלתי מצויד ביחידת הכוח שכנראה תגיע לישראל, 1.5 ליטר טורבו בנזין, 163 כוחות סוס, ולמרות שאנחנו לא באמת יודעים, כי הם לא מספרים כמה נתון התאוצה ל-100, אני יכול רק להגיד לכם שציפור קטנה לחשה לי שזה 9.8 שניות. בכל מה שנוגע לבידוד רעשים, סך הכל די שקט פה. אמנם יש טיפה רחשי כביש, אבל זה הגיוני עם צמיגים רחבים שכאלה. ראשי רוח מופיעים רק במהירות בין עירונית, והם סבירים, וצליל המנוע לא נשמע אלא אם אתם. שדה הראייה בסך הכל טוב. גם מלפנים, גם לצדדים, גם ליושבים מאחור. אני יכול להגיד לכם שהשיוט הוא מאוד נעים. בכל הנוגע לבטיחות, המצב כאן נהדר. 5 כוכבי בטיחות במבחן הריסוק האירופאי, 7 קריות אוויר, בלימה אוטונומית הכוללת גם מצלמה וגם רדאר, תיקון סטייה מנתיב עם אומורות אוטומטי, ערנות נהג, בקרת שיוט אדפטיבית, ניטור שטחים מתים ותנועה חוצה מאחור. ההתרשמות הראשונית שלי מהדור החדש של סניון קורנדו היא בסך הכל חיובית. אין כאן נסיעה על אספלט ישראלי ואנחנו לא יודעים באילו רמות גימור יגיע רכב הפנאי הזה. הוא צפוי לאכלס את אולמות התצוגה אצלנו במחצית הראשונה של 2020. רוצים לקרוא עוד? לחצו על הקישור לעמוד באתר וקבלו את כל המידע הרלוונטי. רוצים לקבל עדכון בכל פעם שמתפרסמת סקירה חדשה? לחצו על לוגו אוטו וירשמו לערוץ.